ליקוי שיש לתקן, הגנן צריך לעבור על כל מקום, לא ייתכן שיהיו עצים בצורה הזאת, גם אם זה אבק, לשטוף את זה, זה ממש לא מתאים, לא מתאים. אז צריך להיות ממש יפה ולחפש פרחים. אני חושב שצריך בכל מקום לפרוח. המקום היחידי צבעוני זה הטוקים, וגם הם מעט מאוד טוקים. לכו לציפוריות במקומות אחרים בארץ, הרבה מאוד טוקים. גם את הנושא הזה יש להשלים. רבותיי, יש ליקויים, בבקשה לעבוד עליהם ולקרוא לי לביקורת נוספת. אשמח לתת לכם ציון גבוה. כרגע אני נמנע מלתת לכם ציון. ביי.